שיעור ברפואת האימא, שמחה בת מרים. שמחה בת מרים. מיכאל בן סעדיה. איך? מיכאל בן סעדיה. מיכאל בן סעדיה. דבור עליה בת שמחה. דבור עליה בת שמחה. דוד המלך אמר, דרך אמונה בחרתי. כל מצוותיך אמונה. מה אנחנו צריכים? רק אמונה. להגדיל את האמונה, כל הזמן להגדיל את האמונה, להגדיל אותה, להגדיל אותה. כותב רבי אליהו לופיאן, עליו השלום, בספרו חוכמה ומוסר. יש שם ערך אמונה. יש לב אליהו, שזה על הפרשיות, ויש חוכמה ומוסר. אז יש שם ערך אמונה. אז הוא אומר, כשם שאדם זקוק לאוויר, לצורך קיום, ככה אדם זקוק לנפשו ונשמתו אוויר. מהו האוויר של הנפש והנשמה? האמונה. איזה לשון השתבח שמולן. בלי אמונה אין קיום לנשמה, והיא מתה, הוא אומר. כי האמונה לנפש היא האוויר לנשימתה. ולא האוויר אין אדם יכול להתקיים אפילו שעה אחת. ומה אתה? בוא נעשה קל וחומר, הוא אומר שמה. אם לצורך גופו של האדם, שהוא רק לבוש לנפש, הכין הקדוש ברוך הוא את כל צורכו, שהוא זקוק לקיומו. על אחת כמה וכמה לנפש, שהוא עיקר האדם, ודאי שהכין עבורה את כל המזונות שלה שהיא צריכה. ואם כן, ברור, הוא אומר שמה, שבכל אדם נטועה אמונה. ללא הגיעה, בלי שום הגיעה. ואם על אוויר גופו אין אדם צריך לעמול עליו, ומקבלו בחינם בתמידות ובקלות, על אוויר לנשמתו על אחת כמה וכמה. הנפש בטבעה להאמין ולהרגיש ולהכיר את בורא. כמו שיש טבע חומרי לגוף, ככה יש טבע לנפש. טבע רוחני לנשמה. וזהו, מורה ורבותיי, מה שצובח הנביא ואומר. ידע השור קונהו וחמור אבוס בעליו. הרי שהטביע הקדוש ברוך הוא בעל חי להכיר את בעליו. קל וחומר שיש בטבע הרוחני של הנשמה העליונה להכיר ולידת הבעלים שלה. עכשיו זה מובן הפסוק הזה. ואם כן, מן התמיעה ומן הפליאה, כי ישראל לא ידע, עמי לא התבונן. שומעים? אומרת הגמרא, מסכת בבא בתרא, דף נ"ח. מעשה באדם אחד שמע את אשתו אומרת לביתה, אמה היא לא צניעתא, צניעתא באיסורא. כלומר, למה את לא מסתירה מעשייך המכוערים שהיא הייתה זונה? כן? אבא אמך על עצמה אמרה, יש לה 10 בנים ורק אחד הוא מאביך ואין יודעים מי הוא. כיוון ששמע כן בעלה, ציווה לפני מותו שכל נכסיו יהיו לבן אחד מהעשרה. אבל לא בירר לאיזה בן. גם הוא לא ידע, אבא בעצמו גם לא ידע. אומר, יש לי 10 בנים, אחד רק שלי. כל הנכסים שלי נתון רק לאחד, לא יודע מי זה. טוב, כולם, כל הבנים, אומרת הגמרא, הלכו לרבי בנאה. רבי בנאה, באו אליו, שיראה להם את הדרך, מה יעשו? כל אחד טען, אני הבן. אולם רוצים להרזור, כל אחד טען, אני הבן. טוב, תשמעו מה קרה. אמר להם הרב, ברבי בנאה, קחו מקלות ותלכו על הקבר של אבא ותנו מכות על הקבר, ובטח יתגלה אליכם אבא, יגיד לכם למי שייך הירושה. הם אמרו מסתם, הרב אמר, בטח תהיה פה איזה נס, אבא יתגלה לנו. טוב.
הלכו לקבר, היכו על הקבר, ואין קול ואין עונה. חזרו אצל רבי בנה. שאל אותם, כולכם הלכתם לנקות על הקבר? אמרו לו, כן, רבנו, רק אחד מהאחים לא הגיע. שלא רצה הילד להתחצף, לחוות על קבר אביו. אמר רבי בנאה, זהו הבן האמיתי ולא מגיע את כל הנכסים. לומדים אנו מכאן שהבן, אף על פי שהוא לא ידע, הוא הרגיש שזה אבא שלו. שומעים? הוא גם לא ידע מי האמיתי, אבל הוא הרגיש שזה אבא שלו. כי הוא בנפשי לאביו ולא יעיז לחבוט במקל על קברו. ודאי שגם זה בכל אדם, שהבן קשור בנימי הנפש של אבא שלו, מקורב אליו ביותר, אלא שהרגש טמון ומכוסה בעומק הלב. מעתה נבוא לדון קל וחומר. אם לאב חומרי וגשמי נתן הקדוש ברוך הוא, כן, בטבע בנו להרגיש ולהכיר שכן זה אבא שלו, על אחת כמה וכמה מורה ורבותיי, יש ברגש נשמתו של האדם לדע ולהזכיר ולהשכיל. כתוב בפסוק, ויצר השם אלוקים את האדם עפר מן האדמה ויפח באפיו נשמת חיים. ואמרו חז"ל, מאן דנפח מדילי נפח, מתוכו נפח. קל וחומר בן בלו של קל וחומר, אדם מישראל שנקרא בן למקום, איך ייתכן שלא ירגיש זאת ולא ידע את אביו שבשמיים? וזהו שאומר הנביא, בנים גידלתי ורוממתי והם פשעו בי. הייתכן? הלא תראה, הלא תבין, כי גם שור ידע קונהו וחמור אבוז בעליו, בטבעו אשר נתתי לו. אם כן, תמה רבה, כי ישראל לא ידע. האם הבן צריך להיות פילוסוף כדי כדי להבין ולהכיר אותי? הלא בוודאי נתתי בלבך להכיר אותי בטבעך רוחני בנפשך, רוחך ונשמתך אשר נפחתי באפיך. וקל וחומר כפור ומכופל מורה ורבותיי, שרואים את החמור ואת השור, כן, איך ישראל עמי לא ידע. עכשיו גם אפשר להבין, ראינו בהרבה מקומות, באינקוויזיציה, בכל מיני מקומות, שיהודים מסרו את נפשם לקידוש השם. איך ייתכן? פתאום אתה אומר לו, בוא, יהודי רחוק מתורה ומצוות, רחוקים מתורה ומצוות, פתאום אתה אומר לו, שאתה חווה לפסל, לא משתה, מוכן למסור את נפשו, למות, הקידוש השם. איך זה יכול? אין, פה עכשיו מובן. הנפש מרגישה. הנפש יודעת, עכשיו אני לא אעבוד עבודה זרה. מוכן למסור את נפשו יהודי, למות על קידוש השם, בלבד שלא יעבוד עבודה זרה. שומעים? תראו מה זה, השתבח שמו לנו. כן? פרשה האחרונה, אומר משה רבנו, למה הרי אותה? פרשה שלנו, ודבר אלוקים אל משה, דיבר איתו קשות. אלוקים זה דין. אני השם, אתה אומר, אני לא יודע לעשות רע, אני השם, אני כולי טוב. מה אתה אומר לי למה הרי אותה? כן? אתם חשבתם לרעה, אמר להם יוסף, האלוקים חשבה לטובה. אין, השם לא יודע לעשות רע. השם עושה רק טוב, השתבח שמו. יש מעשה, כל הזמן עליו השלום, מרן הרב עובדיה, היה מספר את המעשה הזה, הנפוליון. נפוליון יום אחד היה קריזמטי, כובש. כל הזמן היה כובש. יום אחד הם הגיעו לאיזה עיר שהיה על העיר הזאתי חומה מבוצרת גדולה. ואמרו, איך אנחנו עכשיו ניכנס? אנחנו לא יודעים מה המצב של העיר. עד שניכנס עם החומות, אולי יש להם שם חיצנים שיורים טוב, שלא ייפגעו ממנו, הרבה חיילים אצלנו ייפגעו, החומה בצורה חזקה, עד שנשבור את החומה הזאת ייקח הרבה זמן. מה הם עשו? אמרו, צריך לבדוק
מה המצב, אנחנו צרים כבר על העיר הזאת כמה זמן, בואו נלך לבדוק, אולי לא נשאר להם אוכל, אולי הם חלשים, נבדוק מה המצב שלהם. שלחו שתי אנשים לתוך העיר, שהתגנבו לעיר. מי היה, אמרנו, נפוליאון היה קריזמטי, נפוליאון בעצמו הלך, נפוליאון ואיזה גנרל שלו, אחד, הלכו שתיהם לתוך העיר, נכנסו לתוך העיר, נכנסו לאיזה בית מרזח שהיה שם, באו לשתות שם, טוב. איזה אחד מזמין שם, רואים, מזמין אחד שתייה, אחד זה, פתאום אחד מסתכל, הנפוליאון, אומר לחבר שלך, אתה יודע, זה נפוליאון זה. אני הייתי פעם באיזה מקום וראיתי אותו, ואמרה, זה נפוליאון. אם הם גלים אותו, חס ושלום, מה עשה אותו אחד הגנרל שהיה איתו? קם עליו, נתן לו סתירה, אמר לו, לך תביא מהר את השתייה. זה קיבל סתירה, בטח זה לא נפוליאון, מה פתאום, נפוליאון קיבל סתירה, לא יכול להיות. אמרו, אם זה ככה, זה לא נפוליאון. טוב, מורה ורבותיי, הם גילו באמת שהעיר עצמה עדיין אין לה הרבה, זה לא, הם חשבו שיש לה הרבה כוח, החיים שם היו חלשים, לא היה להם הרבה אוכל. יצאו, חזרו למקום שלהם, באו וכבשו את העיר. טוב, לימים אחרי הניצחון שנפוליאון כבש עוד כמה מדינות, עשו איזה טקס גדול לכל הגנרלים, ובין כל הגנרלים יושב הגנרל ההוא שנתן סטירה לנפוליאון, והוא כולו פחד, אמר עכשיו שאני לא אקבל את זה פה, שלא יוצא אותי להורג, אני נתתי לו סטירה. פחדו, כולם פחדו ממנו. טוב, הגיע אליו ואמר לו, אתה בזכות הסתירה שנתת, הצלת לי את החיים. נתן לו עיתור כבוד יותר מכולם. יותר מכולם, בזכות הסתירה שנתת, הצלת לי את החיים, נתן לו עיתור כבוד יותר מכולם. זה מה שאומר יוסף, אתם חשבתם לרעה, האלוקים חשבה לטובה, שתבח שמו. אומר לו למשה, אתה אומר לי למה, הרי אותה, אני השם, אני עושה רק טוב. אני לא יודע לעשות רע. אני אשם. היו בארצות הברית, בזמנם, שתי אחים מאוד מפורסמים, האחים שטראוס, מוכרים, הרבה מקומות פה בארץ, יש על נתניה, יש מקום של שטראוס שם, כן? אחד מהאחים קראו לו נתן שטראוס. והם היו תורמים פה הרבה ליישוב היהודי פה בארץ, היו תורמים הרבה כסף. יום אחד פה מירושלים, ביישוב פה בירושלים, שלחו אליהם מכתבים שיעזרו להם, רוצים להקים איזה בניין של בית תבשיל. חלק לעניים אוכל. טוב. האח של נתן שטראוס לא היה שמח בזה, אמר אני תורם, אבל לפה אני לא רוצה לתרום, אני לא רוצה לתרום לעניים שיושבים ואוכלים משולחן של אחרים. לא מבסוט על זה האח שלו. נתן שטראוס היה נדיב מאוד, מכספו האישי, בלי שותפות של אחיו, שלח כסף לפה לארץ, לבניין הזה, ונראים הוא בבית תבשיל גדול, רק ביקש מהם שאחרי שזה יתחיל לעבוד העסק, שיזמינו אותו, שהוא יראה מה, איזה, על מה הוא תרם. טוב, אמרה ורבותיי, הגיע העת, בית התבשיל הזה, חנכו אותו, הזמינו אותו, עכשיו אח שלו בא איתו, כי הם היו, לא סתם באו לפה, הם היו כל הזמן נוסעים לרגל עסקים, כל מיני מדינות, על הדרך באו לפה, ואמרו נמשיך בעסקים. נכנסו לבית התבשיל, הוא ואח שלו, נתן שטראוס ואח שלו, ומלא, רואים איזה מאות אנשים אוכלים ושמחים נתן שטראוס היה לו טוב הלב, שמח שככה תורם את הכסף שלו למקום טוב. האח שלו התרגז, היה מבסוט. טוב, הם באו לצאת, אחרי שנפרדו מהם, באו לצאת. היה מדרגות, נתן שטראוס התגלגל מכל המדרגות. הוא אמר רבותיי, נקע את הרגל, לקחו אותו לבית חולים. חשבו איזה שבר, צילומים, בינתיים אח שלו אמר לו, תשמע, אני לא אתעכף פה עכשיו בבית חולים.
אני ממשיך את הנסיעה, אני נסע לעסקים שלנו, ונמשיך, אתה אחרי שתגמור את העניינים שלך, פה תבוא. טוב, מורה ורבותיי, לפני שהוא יצא, אבל אמר לו, אך, אתה רואה? אני אמרתי לך לא לתרום לבית התבשיל הזה, אתה רואה? טוב, הנה, בבקשה, נקעת את הרגל, תראה מה קרה לך. טוב, מורה ורבותיי, אך יוצא, עלה לספינה, נסע, איכשהו נסע הספינה שלא טבעה. של האח. טבעה הספינה של האח, והצטערו, נתן שטראוס הצטער, אבל נתן שטראוס ראה את גודל העוצמה שהשם הציל אותו. הנקע הזה ברגל שהיה לו, חבישה הזאת שעשו לו, כל הכאבים שהוא סבל, זה בשביל להציל אותו ממיטה, אם היה נוסע עם אח שלו, גם הוא היה תובע. לפעמים, מורה ורבותה, אנחנו עושים איזה מצווה חשובה, עושים איזה משהו, פתאום קורה לנו איזה מקרה לא טוב, קורה לנו, מה אנחנו חושבים? הנה, תראה, תראה מה קרה לנו, בטח, יש תבח שמו, נאמנו לשלם שכר, השם מבסוט ממך, רק אתה לא יכול להבין את השם, השם לא עושה רע, השם עושה רק טוב, השם עושה רק טוב, השם מעכב אותך פה לטובתך, תמיד להסתכל בעין חיובית, תמיד, כי לעולם חסדו יש תבח שמו. אין רע בעולם, השם מציל אותנו כל הזמן, פודה ומציל. טוב. הנה עוד תירוץ, יהודי מתייסר. יהודי מתייסר, אמרה ורבותיי, מתפלל השם וזוכה לישועה. הוא שמח בישועתו, אולם כאבו בשעת הצרה לא נשכח ממנו. והוא טועה. האם היה צריך את כל האיסורים האלו? השם יכל למנוע את כל האיסורים האלו. טועה בליבו, נכון, הייתה לי ישועה, אבל כל האיסורים האלה שעברתי, טלטלות האלה ממקום למקום, כן? למה היא צריך לעבור את זה? בלב שלו הוא חושב ככה. היה בחברון, רבה של חברון, רבי סולימן מני, עליו השלום. הוא שופך פה בסיפור הזה אור על מה ששאלנו עכשיו. אומר הרב, היה חכם אחד שבערב שבת ישב ולא היה לו פרוטה לפרוטה לגזי שבת. כלום לא היה לו, לא היה לו שקל, לא היה לשבת. טוב. בלית ברירה אמר לאשתו, אני הולך לשבת בבית המדרש, רחם השם, אין לי משהו אחר לעשות. הלך, ישב ולמד, והנה מגיע אדם לבית העם, הוא מבקש שיכתבו בעבורו איגרת. באותה תקופה, מורה ורבותיי, לא יודעים קרוא וכתוב. מי שיודע לכתוב, היה נחשב משהו טוב. טוב. בא וכתב לו את האיגרת, והוא שילם ותבינו את כלין. הלך עם כל הכסף הזה, מורה ורבותיי, שהוא נתן לו על האיגרת, קנה בשפע גדול לשבת. אוי, השם שלח לו את הישועה. ביום ראשון, הגיע האיש הזה שבא על האיגרת, ואמר לו שהוא שכח את האיגרת אצלו בבית. הוא לא לקח אפילו את האיגרת, אותו אחד הרע, זה שכתב את האיגרת. אמר לו, תוכל לקרוא את האיגרת, התבוננתי וראיתי שאני צריך לאיגרת הזאת. אני לא צריך את האיגרת הזאת, עכשיו אני רואה שאני לא צריך אותה, אתה יכול לקרוא אותה. כן. אמר החכם לאשתו, תראי, הוא כתב איגרת שאלה נחוצה לו, כדי לתת לנו כסף להוצאות שבת. לא היה איש אלא שליח של ההשגחה העליונה. שואלת אותו אשתו, אני רואה מפה שהקדוש ברוך הוא שלח בן אדם שיכתוב איגרת והוא לא צריך את האיגרת, כן? וכל זה בשביל לנו כסף לשבת, מכאן אנחנו רואים השם אוהב אותנו, בעלי תראה כמה השם אוהב אותנו, כן? אם כן, למה השאירו אותנו בלי פרוטה לשבת? שואלת אותו אשתו, למה השאירו אותנו בלי פרוטה לשבת? ישיב לה החכם, אילו הכסף היה ברשותנו, אשתי היקרה,
מראש היה כסף ברשותנו, לא היינו רואים עין בעין את השגחת השם עלינו, ולא היינו מודים לו. שומעים? זה השכל. עודך השם כי עניתני, ותהי לי לישוע. תבח שם מולד. כתוב בליקוטי הלכות, רבי נתן מברסלב אומר, עיקר קבלת התורה תלויה באמונה בהשגחה פרטית. כן? אמונה בהשגחה פרטית. באו חכמים, אולי מכירים את הסיפור, שמעו איזה מוסר השכל יש פה. אומרת הגמרא מסכת ברכות, כן? מספר על רבונה, שהחמיצו לו 400 חביות יין. אפילו שהיה עשיר גדול, אם החמיצו 400 חביות יין, ודאי שזה דין שמיים בהשגחה, כך אומר המערשה, בהשגחה. רבונה התבייש לצאת מהבית שלו. למה? הספקים רוצים את הסחורה, והלקוחות רוצים את העיינות שהזמינו. ביום אחד נגרם לו נזק נורא שהפיל אותו מגרמה לביר עמיקתה. הוא היה הספק הראשי של היין רבונה. שהיה זה היה המשקיע העיקרי והחשוב ביותר בימיהם. הלקוחות שילמו במזומן על ההזמנה, ראו שכל העיינות החמיצו והחזירו את כל המשלוח. המשטרה חסמה את הרחוב, לא היה משטרה, סתם להמשיל. חסמה את הרחוב, נהיה בלגן שם, בקיצור, ברחוב. חילה. ברוך אתה אדוני, אלוהינו מלך העולם שהכל נהיה בדברו. רבונה לא יודע מה לעשות. נודע הדבר לחכמי ישראל, אומרת הגמרא, הגיעו לבית של רבונה, חכמי ישראל. אחרי שסיפר להם מה קרה, אמרו לו, לעין מור במילה. מה אומר רש"י שם במקום? לעין מור במילה, תפשפש במעשיך. אין איסורים בלא חטא. לא ייתכן הפסד כזה אם לא עשית טעות. אמר להם, וכי אני חשוד בעיניכם שעשיתי דבר שאינו הגון? אמרו לו, וכי הקדוש ברוך חשוד שעשה לך נזק שלא כדין? אמר להם, אם שמעת שעשיתי משהו, תגידו לי ואחזור בי. תגידו לי מה עשיתי, איך ייתכן שהפסדתי את כל ממוני? אמרו לו חכמים, שמענו שאתה לא נותן להריס שלך את חלקו בזמורת הגפן. כמו שאתם חולקים ביין, כך צריך לחלוק בזמורות. אלו עלים של הגפן ועושים בהם כל מיני שימושים. אמר להם רבונה, על מה אתם מדברים? בואו תראו במצלמות ההבטחה. תראו כמה הוא גונב לי העריץ הזה. הנה, יש מצלמות הבטחה, אמרתם, בואו תראו, גנב זה. תראו מה הוא עושה לי. גונב לי כל יום, אם כל אחד 20 זמורות, הוא לוקח 80 זמורות. הנה, הכל מתועד במצלמות. וכי אינו חשוד בעיניכם שהוא גונב לי הרבה יותר מחלקו? שיגיד לזה שאני לא מפטר אותו. הוא מוסר אותו למשטרה. הייתי צריך להגיש אליו תלונה במחלקת זיהוי פלילי על העריס הזה. טוב. אתם אומרים לי שישלם על עוד זמורות, אני אשלם לו. אמרו לו החכמים, עכשיו אנחנו מבינים את מאמר חז"ל, הגונב מן הגנב, אף הוא תואם טעם גניבה. עכשיו אנחנו מבינים כמה זה טעים לגנוב מהגנב. שומעים? ממשיך. הרב בן איש חי, עליו השלום, מסביר את המעשה הזה שחכמים אמרו לו, אתה טוען שהאריס גונב ממך, אם אתה מנקה לו מסחרו, אתה תרוויח את מה שהוא גנב ממך, אבל תפסיד את כל המפעל שלך. אבל אם תקבל שזה מעשה שמיים, השם שלח אותו לגנוב ממך, כנראה שאתה חייב לו מגלגול קודם, אם תקבל את הגניבה שלו, אתה תפסיד כמה שקלים, אבל יישאר לך מפעל היין. מה אתה רוצה, את המפעל שלך? או כמה שקלים של העריס שלך.
אמר להם רב הונא מקבל אני, כן? באותו רגע חזר המפעל להיות הכי רווחי בארץ. חזר החומץ ונהפך ליין, ויש רואים שהחומץ יתייקר ונמכר במחיר יין. אתה מקבל רצון השם, תפסיד חלק קטן ותרוויח את כל המפעל. כן, נכון, נכון. כן, מורה ורבותיי, רב הונא קיבל את רצון השם והחומץ נהיה הדבר הכי יקר במדינה. הביקוש לחומץ עלה לרמה של יין. למה? למה זה קרה? כי רב הונא חזר לאמונה. רב הונא חזר, ולמרות שהאריס גנב ממנו וכתוב בשולחן ערוך, פועל שגונב ומזיק חייב לשלם. שולחן ערוך. הנה, תתבע אותו בשולחן ערוך. נכון. אבל אם אתה רוצה ללכת לפי השולחן ערוך, יש עוד הלכות בשולחן ערוך. מי שמדבר לשון הרע מגיע לו צרת, מי שמזל בתניית ידיים חייב נידוי ועל ידי עניות ונקר מן העולם, מי שמסתכל בעריות צריך להיות עיוור חס ושלום, כך כתוב בשולחן, מי שמצייר את הבריאות ואין לשכם אלמנות ומשכם את יתומים, מי שיש שומה מבגדו חייב מיטה, ככה כתוב בשולחן ערוך. יש לנו בחירה מורה ורבותה שנייה, הבחירה שלנו הולכת לפי השולחן ערוך או לפי האמונה. החיים אמרו לרב הונא, אתה תבחר אם הולכת לפי האמונה או הולכת לפי הדין. אמר להם, אני צריך לפי האמונה. אמרו לו, אם כן, תשלם להריץ שלך את כל מה שקיזזת לו. בהתחלה קשה לקבל את זה. למה? ראינו, אמרנו, היה במצלמות כמה הוא גנב ממני. אומר האדמו"ר מקומר למורה ורבותיי, שימו לב, תראו מה כתוב כאן. שהאמונה היא מעל התורה. התורה ניתנה בשביל האמונה. התורה משרתת את האמונה. אתה צריך על פי שולחן ערוך תלך, אבל אתה תפסיד. לך עם האמונה. מי אמר לו לעשות השם? השם אמר לו לעשות. אל תריב עם המקל. אל תריב, זה מקל של השם עכשיו. אל תריב עם מקלות. תקבל את זה באמונה, אני ארווח לך. תקבל את זה באמונה, אני ארווח לך, בטוח. מה הוא אומר? מכילה. שייך. זה הלל, הזקן אמר, ברוך השם יום יום, השתבח שמו. עד עצר צרת מרק, לא יודע מה ילד יום. כן, אז הוא אומר, מה רואים מכאן? האמונה משרתת, סליחה, התורה משרתת את האמונה. כל מצוותיך האמונה. כל הבריאה הזאת היא... מה, אתם יודעים למה חבקוק בא חבקוק מדן הלכת? למה דווקא חבקוק? מי זה היה חבקוק? הבן של מי היה חבקוק? השונמית, שר כוח. מה קרה עם השונמית? השונמית באה אלישה, עכשיו באה להחיות את הבן שלה, נכון? היה לה שם ניסיון של אמונה לשונמית. מה הניסיון שהיה לה? כך כותב רבי דוד אבוחצר בספר שלו, הוא מביא את המהלך הזה שם, מאוד יפה. הוא אומר השונמית על הניסיון של אמונת חכמים. איזה ניסיון היה לה? שהוא בא אליה אלישע, בא להחיות אותו, הוא שאל אותה, השלום לא? לילד? אם אתה נביא, מה אתה שואל השלום? אתה צריך לדעת שהוא בסדר או לא בסדר, מה אתה שואל אותי השלום לא? יאללה, הביאו לה ניסיון, מראה ורבותיי לשונמית. אבל היא לא נכנסה, בכלל לא נכנסה לניסיון, היא מינה בו באמונה שלמה שהוא נביא. אמרה, זה רק עכשיו, אבל אני לא מבינה את הנביא, לא מבינה אותו, אני מאמינה בו, לא מבינה. שואלתי, השלום לא נכון, יש פה קושייה, לא מבינה, אני מאמינה. וככה, על ידי זה הוא החיה את הילד. ונולד, יצא ממנו חבוק הנביא, והוא יכל להגיד חבוק הנביא, בא חבוק ומידה לכן בצדיק באמונתו יחיה. שכל החיות שלו הוא קיבל בזכות האמונה. תראו מה זה, השתבח שמו לעד. כל החיות שלו חבוק קיבל בזכות האמונה, שחייתה אותו. מחילה. כן, מה אומר כבודו? בכבוד. מה האמונה? אמונה, אתה שואל שאלה מצוינת. שאלה מצוינת. אני רק אענה ברשות הרב בקצרה. כן? אמונה זה קודם כל דבר שכלי, פסוק, למשל, כל מה דוד חמנה הייתה ואביד. אנחנו מאמינים בזה, מאמינים בממרה הזאת שרבי עקיבא אמר, נכון? כל מאן דאוויד, אנחנו מאמינים בזה, לא מבינים. אמונה זה בלי הבנה. לא יכולים להבין את הקדוש ברוך הוא. אבל אם הקדוש ברוך הוא הסביר לנו בתורה, שאם תעשה ככה אני מטיב לך, ואם תעשה
יופי, זה שכר ועונש. כן. אתה צודק. אתה צודק. יופי, יופי. אבל יש גם, יש גם על אמונת חכמים כתוב, כתוב גם כן. יש קודם כל, זאת חוקת התורה, חוקת התורה, למה זאת חוקת התורה? זאת חוקת הפרה צריך להיות כתוב. זאת חוקת הפרה, ועשה שם פרה אדומה. אלא מה? כמו שפרה אדומה, זה, אמרתי, כמה והיא רחוקה ממני. אי אפשר להבין את המעשה של פרה אדומה. לא מובן המעשה שלה. איך אלה שמתארים נטמעים? אלה שמתארים צריכים להיות יותר טהורים. נכון? בא בן אדם טהור, מתאר, הוא צריך להיות יותר טהור. זה שמתאר נטמע. אז זה, המעשה הזה לא מובן. אומר, רגע, שנייה, אז אומרת שמה, שמה התורה אומרת, זאת חוקת התורה. כמו שבפרה אדומה אתה לא מבין, זאת חוקת התורה. כל התורה היא ככה. חוקה חקקתי וגזרה גזרתי, אין לך רשות לערער אחריה. אתה לא יכול להבין את השם. צריך להאמין בשם. שנייה, נסביר. עכשיו, נחזור למה שרצינו להגיד, כתוב, ועשית ככל אשר רוחה, כן? אפילו על ימין, על ימין, שמאל, שמאל. אומר שם רש"י, אפילו אגיד לך על ימין שהוא שמאל, תאמין, תעשה. מה אני אחרי ימין שהוא שמאל? מה אתה אומר ימין שהוא שמאל? לא, תאמין. אל תבין. כן, יפה. אז כל שכן, אתה לא מבין את השם. לא מחשבותיי, מחשבותיכם כתוב. כן, אז יופי, אז אומר רבי נחמן ברסלב, אתה צודק, אבל אומר רבי נחמן ברסלב, כתוב שיש תורה בליקוטי מוהר"ן, אומר שם רבי נחמן, אומר שחייב שיהיה קושיות על הקדוש ברוך הוא. למה? למה שיהיה קושיות עליו? כי זה יפה ונאה לו. למה זה יפה ונאה לו? כי המחשבות שלו לא המחשבות שלנו. ככה גם על הצדיקים הגדולים יש קושיות. למה? כי המחשבות שלהם לא מחשבות שלנו. אין לנו את המפה שיש להם. אז נקודה של אמונה, אשריך, חזק וברוך, אבל גם יש קושיות על צדיקים, יש מחלוקות. לא מבינים אנחנו בזה, אתה צודק. אבל אני רק רוצה להגיד לך, שהאמונה זה דבר שהשכל, איפה רבי נחמן מסר, איפה האמונה מתחילה? שהשכל נגמר. איפה שהשכל נגמר? אתה לא מבין את השם, אתה מאמין שזה לטובה. איך אפשר להאמין? יש פה, יש לי הרבה מעשיות, אבל בלי נדבר בשיעור הבא, אני אסבך לך, במיוחד בנקודה הזאת, אנחנו נבוא ונדבר. ברוך ה' אלוהינו ואמן.